בשנת 2020 טיפלו מתנדבי איחוד הצלה ביותר מחצי מיליון פצועים וחולים. אני זוכרת שהייתי בחדר כושר והרגשתי דקירה חזקה בבטח הזה. התמוטטתי. שיחקתי כדורגל עם הבן שלי וקיבלתי קריאה. עזבתי הכל וקפצתי על האופנוע. זו המהות, להיות מוכן בכל זמן, בכל מקום. בתוך 3 דקות הגעתי לוורד. היא הייתה בלי הכרה. התחלתי לבצע בהחייאה. חיברתי אותה לדפיברילטור, ואחרי דקה בערך הרגשתי דופק. אם הוא לא היה מגיע במהירות, לא הייתי כאן היום. זה ארגון מדהים של אנשי רפואה מתנדבים שמגיעים לטפל בפצועים ובחולים בדקות הראשונות עוד לפני האמבולנס. הם הצילו את חיי. איחוד הצלה מגיע לחולה או הפצוע ומעניק לו טיפול מציל חיים עד שמגיע אמבולנס. בואו נחזק את רשת המתנדבים של איחוד הצלה. לתרומה ולהתנדבות חפשו איחוד הצלה ברשת.